אני רוצה להביע את תנחומיי הכנים על מותה של הדודה שלך. אני לא יודע כמה הכרת אותה, אבל באמת היא הייתה אישה נהדרת ומיוחדת. מומו, לא! בוא נגיע לעניין. על פי צוואתה של רוחמה שם טוב, היא מורישה לך, גיא ראובני, את כל רכושה שמסתכם ב10 מיליון שקלים. עם זאת, היא מציבה תנאי אחד לקבלת הירושה, והוא שתיקח תחת חסותך את כלבה אהוב ותטפל בו במסירות למשך שארית ימיו, ותהיה עדין איתו. מאז שהדודה נפטרה הוא נאלץ לשהות במלון לכלבים, והיה לו שם מאוד מאוד קשה.